בוקר טוב, יום שישי, פרשת וישב, תוספת ברכה. וישבו לאכול לחם. לא נתבהר כוונת תכלית הסיפור מישיבתם בסעודה. ומה נפקא מינה בזה, לעניין? אפשר לומר על פי המבואר, כל מקום שנאמר וישבו לאכול, השטן מקטרג. בעניין הקטרוג, למה השטן מקטרג כשיושבים לאכול? יש לבאר על פי המבואר במסכת ברכות. מלא קרסה, זני בישי. כשהכרס מלאה, אזי ניזון הנפש בישי. שנאמר, ואכל ושבע ודשן ופנה. כלומר, שהשובע, מלאות הכרס, היא מביאה לדברים רעים. אז אם כן, כשכתוב, ישבו לאכול לחם, זה לא סימן טוב. זה משהו לא טוב קורה. ואם זה ראוי להעיר, כי בכל מקום נכתיב שם לחם להוראת סעודה, מוסב על סעודה גדולה או רחבה, לא רק לחם לבדו, כמו בפרשת מקץ במאמר יוסף, שימו לחם. הוא מוסב שם על סעודה רחבה לאורחים. ובשמואל א', מדוע לא בא אל הלחם? הוא מוסב שם על סעודת המלך. לכן אפשר שכוונת הכתוב כאן בסיפור ישיבתם לסעודה, להקל באיזה ערך את עניינם עם יוסף. כי אחרי שסבעו בסעודה רחבה, אולי בגלל זה שלט עליהם השטן לעשות מעשה מוזר מהמכירה. נו. אוקיי, הילד איננו ואני, אנה אני בא. מדוע ראובן הוא זה שמקבל אחריות? טעם הדבר שייחס הערבות תוצאות האסון עליו יותר מאשר על כל האחים הוא פשוט. משום שמדרך העולם שהבכור נושא עליו אחריות כל אחיו, מפני שעיני כולם צופיות לדרכו ולהנהגתו, ומטעם זה מחויבים כל האחים בכבודו, ומטעם זה בכבוד כל אח גדול. אף שאינו בכור, יען כי בטבע שהאח הולך בדרכי אחיו הגדול ממנו, שהאח מחכה את אחיו. וראיתי להעיר על מה שאמרו בסנהדרין, על הלשון שאמר יהודה, מה בצע כי נהרוג את אחינו, ואמרו כל המברך את יהודה, הרי זה מנעץ, ופירש רש"י כל המברך את יהודה שמשבחו על שלא הניח להרוג את יוסף, ולכאורה זה דבר פלא, למה נקרא לזה מנעץ? ונראה לפרש הכוונה בדרך פשוטה מאוד. יען כי לאדם גדול וצדיק לא יקביל השבח שאינו גזלן ורוצח, תודה רבה, אתה לא גנבת, אתה לא רצחת, ושבחו הוא רק בצדקת מעשיו הטובים. ואם ישבחו אותו בזה שאינו רוצח וגזלן, נראה כי אמנם הוא ראוי לזה, אלא שאינו מוציא זה אל הפועל. כלומר, וואו, באמת יכלת לגזול, רק כל הכבוד לך שלא גזלת. ועל כן שבח זה הוא באמת גנאי לו. וזוהי הכוונה, כל המברך את יהודה בזה שלא רצה להרוג את יוסף, באמת גנאי לו. ועל פי זה פירשתי, אמר רב אלעזר, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, שנאמר שמרו משפט ועשו צדקה כי קרובה ישועתי לבוא. ולכאורה קשה, כי פתח במעלת הצדקה, אבל הוא מביא ראיה משתי מעלות, ממשפט וצדקה. אך ביאור הוא, כי המשפט לא יחשב כמעלה, מהמשפט אנחנו לא עושים שום עניין, תודה רבה לך שאתה לא גונב. יען כי אפקו הוא הגזל והעוול, ואין ראוי לחשוב פרט זה לזכות, ולא כן מצוות צדקה, שמניעתה הוא רק חסרון מצווה, אבל מעלתה גדולה שמקרבת את הגאולה. אך בתנאי, תנאי שבכלל הנהגת החיים ישמרו משפט. ובהפכו, ובלא זה, כלומר אם אתה לא שומר משפט, אין כל חשיבות לצדקה. קרוב לעניין זה יש להעיר בספר מלאכי, כשמשבחים את הלוי, תורת אמת הייתה בפיו ועולה לא נמצא בשפתיו. אבלה לא נמצא בשפתיו. כי מלאך השם צבקות הוא, ויפלא מאוד. תודה רבה, שבח הוא לאיש רם המעלה כזה, כי לא נמצא עוולה בשפתיו? שבח כזה ראוי לאיש המוני מן העם. אך אפשר לפאר על פי הגמרא, שעומד בגדולי החכמים, שבא דין לפניהם ופסקו, ואחר כך נוכחו שטעו, וחזרו ופסקו כדין, כמו שאמר אחד החכמים, דברים שאמרתי עליכם טעותם בידי, ורבה חזר בו מדבריו. לכן שני תלמידי החכמים שעוסקים בתורה, זה מטמא וזה מתאר. זה פוסל וזה מכשיר, אף על פי שבסוף באו לבירור הלכה, אבל הרי בהתחלה טעה אחד בדין.
ועל כאלה אפשר להמליץ. אף על פי שתורת אמת, כלומר שבסוף עמדו על האמת, אבל מקודם היה עבלה בשפתם, כי טעו ושגו, אבל זה הלוי יורה מתחילה דין אמת. ועבלה לא נמצא בו אף לזמן. אני הייתי אומר בסגנון קצת אחר, להפך, עבלה הייתה להם בהתחלה, אבל הם חזרו בהם, ולחזור בהם מהטעויות זה יותר גדול מאשר לא לטעות. שלום שלום ובוקר טוב.